אדוני צידך על יד ימיניך, מאמר מהגאון הצדיק רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם. ועשיתם את חוקותיי, פרשו הראשונים שהפסוק הזה מדבר על מצוות שמירת השמיטה והיובל. והובטחנו על זה, ונתנה הארץ פריה ואכלתם לשובע. ורשי פרש שאף בתוך המעיים תהיה בו ברכה, שהמזון יתברך בתוך הבטן. והספורנו כתב שיהיו הפירות רבי המזון כעניין שהיה בעומר, שהיה מספיק לגדול כמו לקטן, אוכל קצת ומתברך במעב. ויספיקו פירות השישית גם לשנה השביעית. אבל אם וכי תאמרו מה נאכל, כלומר כאשר יהיה לכם ספק אצלכם ולא תפתחו שיהיה המעט מספיק באיכותו, אז גם תתברכו. ועשת את התבואה לשלוש השנים, אבל באופן שתסבע עין מראות ותראו שיספיק הכמות. עד כאן לשונו. וצריך לפרש בכוונת הספורנו, דהה יש להתבונן. למה צריך בכלל מקרא, קרא, לומר, פסוק, לומר, וכי תאמרו מה נאכל? והיה לו לומר בפשטות, וציוויתי את ברכתי. וממילא לא ישאלו מה נאכל. ולכן פירוש הפסוקים כך, אם תפתחו בהשם יתברך ולא תשאלו מה נאכל בשנה השביעית, אז התוצאה של זה והשכר של זה, ונתנה ארץ פריה כרגיל בכל שנה, ואף על פי כן תאכלו לשובע. כי תאכלו קצת ומתברך המזון במעיים, ולא תצטרכו לעמול יותר מכל השנים גם בשנה השישית, ותוכלו לעסוק בתורה יותר כשתנוחו מעבודת הארץ. אבל אם תסתפקו ותאמרו מה נאכל בשנה השביעית, אז כמו שאמרנו גם תקבלו שכר. מי ששומר שביעית הוא מתברך. אבל אם תסתפקו, אז מה, איך תתברכו? באופן נמוך יותר, במדרגה נמוכה יותר. איך? ועשת התבואה לשלוש השנים. מפאת חוסר הביטחון תהיה הברכה בכמות התבואה, אבל לא באיכותה. וממילא תצטרכו לקצור בשנה השישית, בשנה אחת, הרבה תבואה של שלוש שנים, אבל בשנה אחת, בפעם אחת. זאת אומרת, עבודה של פי שלוש, להביא עגלות רבות, לאסוף במחסנים, באוצרות, ויהיה לכם תרחה מרובה, וגם תבואו על ידי זה לבטל זמנים הרבה מן התורה, ביטול תורה. ועיין במלבים שפרש שאם תאמרו מה נאכל וציוויתי את ברכתי, לא בדרך ניסייה, זאת אומרת לא בדרך שהיא מעל הטבע בדרך נס, אלא בדרך שהיא קרובה לטבע, בנס שהוא קרוב לטבע, שבמקום שתצמיח השדה לשנה אחת, תרבה התבואה לשלוש שנים בכמות. לא חני מבטחו בהשם יתברך ולא ישאלו. כי אם כך, אם אדם באמת יפתח בקדוש ברוך הוא ולא ישאל מה נאכל, אז יאכלו כמעה ותתברך האכילה במעיהם. ובמושגים שלנו, אם אדם יש לו שדה והוא עכשיו שומר שביעית, והוא לא אומר מה נאכל, אלא הוא בוטח בהשם בלב שלם, בשלמות הביטחון, אז השדה שלו תצמיח כרגיל בשנה השישית. ולדוגמה, המחיר של התבואה יעלה פי שלוש, אז באותו מאמצים, באותה מסעיות, באותה מחסנים שהוא רגיל לעשות תבואה של שנה אחת, הוא ימחור את זה בפי שלוש. זה במושגים שלנו. ויספיק להם תבואה משנה אחת לשלוש שנים, ויאכלו ויסבעו ולא יצטרכו לחסוך מפיתם, וזהו דרך ניסי, דרך נס. ואכן, כן הוא הנהגת שמיים בעולם.
לאו דווקא בשביעית, אלא בכל יום ויום, ובכל אדם בכלל, בפרט. כמה שהאדם בוטח בשם יתברך, כך הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. כמו שכתוב, אדוני צילך על יד ימינך. ואמרו חכמים זכרונם לברכה על הפסוק הזה, מה זה אדוני צילך על יד ימינך? הצל הזה, כשאתה מראה לו אצבע, הוא מראה לך אצבע. אתה מראה לו שתי אצבעות, אף הצל מראה לך שתי אצבעות. זאת אומרת, שלפי מידת הביטחון שלך, שאתה סומך על הקדוש ברוך הוא, באותה מידה בדיוק הוא עוזר לך. תפתח עליו הרבה, הוא יעזור לך הרבה. תפתח עליו קצת, הוא יגיד לך, לך תסתדר. אתה בוטח באחרים, אתה בוטח בעצמך. תסתדר עם אחרים ותסתדר עם עצמך. על כל פנים, שתי הנהגות שהזכרנו, בין הברכה באיכות התבואה, ובין הברכה בכמות התבואה. שני הדברים האלה, שתי ההנהגות האלה, הינן בדרך נס ופלא, והן שתיהן למעלה מדרך הטבע. כי בחוק הטבע שהטביע הקדוש ברוך הוא בעולם, לא ייתכן ששדה שמוציאה תבואה כל שנה רק עבור אותה שנה, תצמיח בשנה אחת תבואה רבה, פי שלוש. בדרך טבעית אנחנו מבינים שזה לא יכול להיות. אלא שלפעמים הנס הוא נסתר בטבע, ולפעמים הנס הוא גלוי, באופן גלוי. וכל זה תלוי בהנהגת האדם המקבל ובביטחונו בהשם יתברך. האם האיש הזה ראוי לכך או לא? גם הטבע עצמו הוא נס. וזה אחד מהיסודות של האמונה, שהכל בהשגחת שמיים. והרמב"ן מלמד אותנו בזה, את הכלל הזה, בסוף פרשת בו. והוא כותב כך, מן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שנאמין בכל דברינו ומקרנו שכולם ניסים. אין בהם טבע ומנהגו של העולם כלל, בין ברבים ובין ביחיד. אלא, אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור עליהם יחריטנו עונשו, והכל זה בגזרת עליון. אז הרמב"ן מלמד אותנו שאין דבר כזה טבע. הוא אומר שאנחנו מחויבים להאמין בכל דברינו ומקרנו, שהכל זה ניסים. גם אם אתה מקבל משכורת בעשירי, זה נס. ואדם שולך לעבודה, הוא צריך להבין שלא הוא מפרנס את עצמו, אלא שהשם בחסדו מאפשר לו ללכת לעבודה, ומאפשר שהצ'ק ייכנס בזמן, כי אנחנו ראינו הרבה פעמים שמתעכבות משכורות, ושלא משלמים בכלל, ושסוגרים מפעלים. אז הכל זה נס, רק שזה נס שהוא דרך הטבע. אז יש ניסים שהם בתוך הטבע, ויש ניסים שמעל הטבע. אבל הכל זה נס. והרי כאן אנו מזכירים גם בתפילת 18, מה אנחנו אומרים בברכת מודים כל יום שלוש פעמים ב-18, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך ועל טובותיך שבכל עת. היינו, אנחנו מדברים על הניסים הגלויים שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. שה אחת בין 70 זאבים, והיא מתקיימת. וכמה מהם כבר קלו ועברו מן העולם, ואנחנו קיימים. נתאר לנו 70 זאבים רעבים, קופצים סביב שה אחת, כבשה אחת, חלשה, רצוצה ושבורה, ובכל זאת לא יכולים לגוע בה. האם זה דרך הטבע? ודאי שלא. וזהו על ניסיך שבכל יום עמנו, אנחנו רואים גם היום, ששולחים לפה טילים מכיוון עזה, ואנחנו רואים שיש לנו איום מצד איראן, וכל מיני איומים מכל הסביבה שלנו. ותמיד, גם בכל הדורות, לא רק בדור הזה, רדפו ורצו לחלותנו,
אנחנו עומדים וניצבים ביום הזה. איך זה יכול להיות? עם קטן, אומנם רצוץ ושבור, אבל חי. אלו הניסים של הקדוש ברוך הוא, שבכל יום עימנו, ונפלאותיו ותורותיו שבכל עת. על אלו אנחנו יכולים להגיד שהם הניסים הנסתרים, שאינם אלא השגחה פרטית שבכל עת. אז יש שני סוגי ניסים שאומרים במודים. הסוג הראשון, על נפלאותיך ותורותיך שבכל עת, היינו הניסים הגלויים, שכל הזמן עומדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ועל הנפלאות והטובות שבכל עת, כמו שאמרנו, בכל דרכנו, שאנחנו מצליחים בכלל לעשות כל דבר, אלו הם הניסים הנסתרים, שהם לא גלויים כמו שאמרנו קודם, אלא הם השגחה פרטית שבכל עת, והקדוש ברוך הוא מטמיע את הניסים האלה בתוך הטבע, אבל אנחנו צריכים להבין שזה ניסים, להאמין שזה ניסים ולראות שזה ניסים, אפילו שזה נראה טבע, כי הכל נס, כמו שאמר הרמב"ן. הניסים שלמעלה מדרך הטבע ושבדרך הטבע, זאת אומרת שני הסוגים האלה של נס, תלויים במידת הביטחון, הן ביחיד והן ברבים. שאם האדם שלם בביטחונו בהשם יתברך, יש לו שלמות בביטחון, הוא מגביה את עצמו למעלה מטבע בני אדם, אז התוצאה של זה והשכר של זה, שהקדוש ברוך הוא מודד לאיש הזה מידה כנגד מידתו, והרי הוא בכל מעשיו בחינת אוכל כמעה ומתברך במעם. האיש הבוטח הזה השלם, התוצאה של הביטחון שלו, שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, שהוא אוכל קצת וסביע מהר. ולא עוד, אלא שעל ידו יורד שפע ברכה ונדבה מן השמיים לכל העולם. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה במסכת תענית, שבכל יום ויום בת קול יוצאת ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני דיו בקו חרובין, מערב שבת לערב שבת. זאת אומרת שההשפעה מזמן רבי חנינה בן דוסה הייתה באה לעולם בשבילו, מפני שדי לו לרבי חנינה בקו חרובין מערב שבת לערב שבת, הוא אוכל כמעה ומתברך במעב. והשאר הוא מחלק ונותן לעולם כולו בזכות הביטחון שלו. למען ירבו ימיכם כימי השמיים על הארץ, כימי השמיים על הארץ, היינו, שתחיו ימים שמימיים, אף שאתם על הארץ, אפילו שאתם על הארץ, אתם תחיו כמו מלאכים. וזהו, למען ירבו ימיכם, ירבו בכמות וגם ירבו באיכות ימים גדולים. ובאיזה זכות תזכו לזה? איך זוכים לדבר כזה? בזכות לימוד התורה. וכן מפורש בפסוקים. ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם. ואז מה כתוב בהמשך? למען ירבו ימיכם. אז בזכות התורה אנחנו זוכים לימים מרובים. נמצאנו למדים גם כאן עניין של מידה כנגד מידה. מכיוון שתעסקו בתורה יומם ולילה, התוצאה שתקבלו שכר, שתחיו ימים שמימיים על הארץ, ותאכלו כמעה ויתברך, ותתברך האכילה במעיכם. ממילא לא תהיו טרודים בעניינים הגשמיים, ותוכלו להמשיך וללמוד תורה, ולקיים את התורה ואת המצוות. מה שאין כן, אם יבקשו להם דאגות פרנסה מעצמם, זאת אומרת שאדם חושב שהוא מפרנס את עצמו, והולך ונוסע בימים, ונוסע למדינות אחרות, וכל הזמן דואג ותורח עבור הפרנסה, אז התוצאה זה שיכנסו האנשים האלה בעול חומר הטבע הגשמי. אז במידה שמדדו, כך ימדדו להם בחזרה מן השמיים, והם באמת יצטרכו לעבוד קשה, לקצור ולדוש ולאסוף את התבועה של 3 שנים בשנה אחת, ולא יהיה להם פנאי לעסוק בתורה. מכל זה אנחנו למדים שטוב לו לאדם, זאת אומרת שעדיף לו לאדם להיות בוטח בהשם יתברך גם מבחינה גשמית.
למה? בכדי שלא ימסר למהלכים הטבעיים, כדי שיוכל לעסוק בתורה תמיד. ואל יאמר האדם, איך אני יכול לפתוח בהשם יתברך למעלה מדרך הטבע? אדם, אסור לו להגיד דבר כזה, זה לא נכון להגיד דבר כזה. כי הקדוש ברוך הוא אין לו שום גבול, הוא יכול לתת מה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, למי שהוא רוצה, באיכות, בכמות, מתי שהוא רוצה. כותב הרב לופיאן, ואני יודע מעשים שעשיתי והנהגתי בעבודתו יתברך, שמוכיחים שמה שאמרנו זה אמת. התשובה היא, אפילו אדם רשע ממש, אם הוא יפתח בקדוש ברוך הוא שיעזור לו, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו על כל דבר אמת. כמו שאמרו, מאיפה הוא לומד את זה, הרב לופיאן? כמו שאמרו חכמים זכרם לברכה, רבים החובים לרשע, והבוטח באדוני, חסד יסובבנו. רבי אלעזר ורבי תנחום בשם רבי ירמיה אמרו, אפילו רשע הוא בוטח בשם, חסד יסובבנו, החסד יבוא אליו מכל מקום. למה? כי הוא בוטח בשם, בגלל שהוא בוטח בשם. גם הרשע הזה שיש לו הרבה מכאובים, אם יפתח בשם, חסד יסובבנו. כן פרש הרמב"ן בספר אמונה וביטחון על הפסוק בטח באדוני ועשה טוב, אף על פי שאין בידך מעשים, זאת אומרת שאין בידך הרבה מעשים טובים, מצוות תורה ומעשים טובים, ותדע בעצמך שאתה רשע, עם כל זה בטח בשם, כי הוא בעל רחמים וירחם עליך, כמו שכתוב, ורחם אבל כל מעשיו, גם הרשעים זה מעשיו, בין שתהיה צדיק, בין שתהיה רשע, העיקר פתח בשם. ואחר כך אמר ועשה טוב, פתח בשם ועשה טוב. אף על פי שהוא רחום וחנון, אל יבטיחך יצריך רע שלא תראה רע. כי הבורא יתברך שמו מעריך רוחו וגובה דילה. בכל מקרה, אפילו אם יש רשע שהוא פתח בשם, השם עוזר לו. כתוב ועשה טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא, אפילו שהוא אל רחום וחנון, כן? אז שלא יפתה אותך יצר רע ויגיד לך, הנה אתה רואה, אתה עכשיו קיבלת מה שבטחת על הקדוש ברוך הוא, אז תמשיך לעשות רע. לא ולא. כי הקדוש ברוך הוא זה שהוא נותן לך עכשיו, זה בגלל שהוא סבלן, אבל לא לשכוח יצר רע, שהקדוש ברוך הוא גם לא וטרן, כך צריך לענות לו. מכאן מוסר השכל לבחורים, לבחורי הישיבות, שיש כאלה שמניחים את הגמרא ומחפשים תכלית להבטיח את עתידם הגשמי, יוצאים מהישיבה והולכים ללמוד כל מיני מקצועות, רפואה, עריכת דין, הם רוצים להתפרנס כאילו. ומה הטענה שלהם? הם אומרים כי בכך יוכלו לקבוע עיתים לתורה. הם עוזבים את הישיבה, הולכים ללמוד, הם רוצים לעבוד, ואז רק לקבוע עיתים לתורה, שעתיים שלוש ביום, ושאר היום לעבוד. והם, הבחורים האלה, לא יודעים ולא מבינים, לא ידעו ולא יבינו, כי במקום השתדלותם והגיעתם הרבה לרדוף אחר הפרנסה יומם ולילה, במקום זה היו יכולים לעשות ההפך, לעסוק בתורה יומם ולילה, ולפתוח בהשם יתברך, שימציא להם את פרנסתם. כי הרי בכל מקרה אדם מקבל מה שגזור לו מן השמיים, מה שנגזר בראש השנה. אז למה לעזוב את הישיבה? עדיף ללמוד תורה ולפתוח בשם. ואז הם היו מרוויחים את שני הדברים גם יחד. למען ירבו עמכם? כי מהשמיים על הארץ. יהי רצון שנזכה למעלה הגבוהה יותר שדיברנו עליה בביטחון, ונזכה לפרנסה טובה ושפע וברווח מתוך צדקות גדולה. אמן, כן יהי רצון.